לילה טוב מאוד. נוסע הלילה, כמה גשם בצפון, גשם חזק מאוד. טוב ומרגש וחמים להיות פה איתכם שוב. קריר וסגריר הלילה תהיה פה הזמרת, היוצרת והנשמה, דורין אור עידן, שתספר לנו על כל העשייה שלה ועל החיבורים המטריפים והמיוחדים שהיא עושה, למשל סרטי הקבלה שוודאי כבר צפיתם בהם בטיקטוק, בוואטסאפ. וגם סול שוורץ, מומחית הדיגיטל שלנו, תהיה פה עם עצותיה המחכימות ועוד מלא הפתעות. אין לאן ללכת. אצלנו הרכבת האווירית ממשיכה. מנתב"ג נוחתים בכל יום ארגזים עם חיסונים וגם חולים מאומתים לדאבוננו, ואנחנו מאמינים שהטוב, האור והבריאות ינצחו. ובינתיים מתכוננים, ננעלים בבתים, אוטמים חלונות, אין איש ברחובות, לא בגלל המוטציה ברזילאית, לא בגלל הסופה שמתקרבת אלינו, בגלל וושינגטון. כן, השבעת נשיא ארצות הברית ביידן אוטוטו מתרחשת לה, וושינגטון הפכה ליעד מבוצר, ואנחנו פה מתפללים ומקווים שהכל יעבור בשלום. בהצלחה, ביידן. תהיה טוב אלינו, דיר בלק, דיר ביידן. ולכבוד הפרידה, בואו נשים משהו מפולקלור התוכנית שכל כך התגעגענו אליו, בבקשה. נוסי, נוסי, אח. כן, נקווה שהכל יסתיים שם בטוב, אה? הנה עוד ידיעה משמחת, אם מדברים כבר על טוב, מדליה בינלאומית, כן, או יותר נכון, כוכב. כוכב משלן למסעדתו של אסף גרנית. השף אסף גרנית זכה בכוכב הזה, כמובן ברוב כישרון, במסעדתו נקרא לי, אני חושב, קוראים לה שבור, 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 איך זה בצרפתית? ברייק, ברייקס? לא חשוב, זה הישג מדהים, אנחנו באמת שמחים ומזל טוב לך, להתחשב בעובדה שבחודשים האחרונים כל המסעדות היו סגורות. מעניין, כאילו אולי השופטים התרשמו מהמשלוחים או שלקחו טייקווי, לא ברור איך זה נעשה כל הדבר הזה. בכל מקרה, כבוד גדול לשף אסף גרנית, באמת שפו. הוא התחיל עם המסעדה שלו לא רחוק אגב, ממש פה, בשוק מחנה יהודה, קרוב אלינו. זהו, מי שצריך להקל את זה אגב, זה אנחנו, לא אתה. ברור שהפרס הוא בשבילך, אנחנו רק נבוא לטעום. אז תחזרו כבר שנוכל לסעוד גם בפריז, בירושלים, פה על ידינו, ואולי גם בטיסה, אין לדעת, השפים גם באוויר היום. הנה מישהו שקצת רחוק מכוכב משלן, רחוק מאוד אולי, האופה הזה, כן, הוא לא יוכל לזכות בכוכב, הוא שם נסורת בעוגות שלו, לא בטוח. בית המשפט בגרמניה אסר על האופה הזה לשווק את עוגותיו שמכילות נסורת. זה נסורת שוקולד, זה לא ממש נסורת, אבל כנראה שלא אוכלי הטעם של דיקט. האופה הסביר בבית המשפט, זה נסורת למעשה מיקרוביולוגית, שהיא מהווה תחליף לקמח לבן. כן, כרגע הוא מובטל, שיהיה בריא ושוכל בתיאבון. במכון הביולוגי בנס ציונה שוקלים להציע לו עבודה. כן, לא רק התחלואה עלתה בגלל הקורונה, היו עוד דברים שעלו. הנה, שימו לב, כן, בעלי הצימרים, איזה כיף לכם, הביקוש גבוה יותר בעשור האחרון מכל העשורים הקודמים אי פעם. בסך הכל הגיוני, כאילו אם להיות נעול בתוך בית, אז לפחות שיהיה ג'קוזי, נוף יפה מהחלון. העניין הוא שחוויית הנופש הפסטורלית קצת נפגעת, אם במקום ציוד ציפורים אתה שומע כל הזמן, כיתה ו' שלוש לפתוח גיאומטריה שלנו, כולם לפתוח מצלמות. מה? יוני, שים על מיוט! אני לא צריכה לשמוע את כל הזום הזה בגן של אחותך. אוקיי, הבנו את זה, אני אעשה ליב, ואז תישארו פה בלי אף אחד במיטינג הזה. בסדר, תכלס, זה לא כזה רומנטי, אבל בעלי הצימרים חוגגים, אז מברוק. הנה עוד דבר שעלה בעקבות הקורונה. גידול משמעותי בצריכת הפופקורן! וואו! כן, טוב, לא צריך להיות מדען גדול, מדען תירס בוודאי לא, כדי לגלות את כל זה, כאילו מה עוד עלה בזמן הקורונה? מה? עומק השקע בספה, הבלאי של הפיג'מות, הקרס שלי, נכון? הרבה דברים עלו. הנה, גם הידיעה הזאת תעלה מיד, מיד. אינסטגרם שוקלת, כן, לקחת את הלייקים, לעשות אותם נסתרים, כאילו תוכל לבחור אם אתה רוצה לעשות את זה. זאת אומרת שאנחנו נוכל להחליט אם מספר הלייקים שקיבלנו יהיה חשוף לשאר הגולשים או לא. עכשיו, מה הטעם בלעלות לאינסטוש משהו בלי לייקים? זה כאילו כל הקטע, לא? אינסטגרם בלי לייקים זה כמו מסעדה בלי סועדים? זה כמו תיאטרון בלי קהל? זה כמו פופקורן בלי קולנוע? זה כמו השבעת נשיא בלי אנשים? זה כמו הוגה עם נסורת?
זה כמו אסף גרנית בלי כוכב. זה כמו תוכנית בלי תסריטאים. תפוטרו לאלתר. אוקיי. תראו את זה. הנה יוזמה מדליקה שמרימה את מצב הרוח בימים קשים. רכב השמחה, כן, רכב השמחה הזה, של הקרן לידידות בשיתוף שורה של רשויות מקומיות, השיקה את הדבר הזה שמגיע לבתי הקשישים הספונים בבתיהם. מתוך הרכב יוצא הרכב מוזיקלי שמנגן, משמח את האזרחים הוותיקים ומצטרפים לזמרה במרפסות. שלום לאפרת שחר, סמנכ"לית פרויקטים בארגון הקרן לידידות. שלום לך, מה שלומך? שלום, שלום. לילה טוב מאוד לך. אוקיי, תשמעי, פרויקט זה מעורב, גם הפקה מעורבת פה, גם יצירה מעורבת פה, גם שמחה כמובן. איך זה התחיל ואיך מגיבים קשישינו העיקרים? אז אני אגיד קודם כל שהקשישים באמת, כמו שאתם יודעים, ככה ספונים בביתם במשך חודשים על גבי חודשים, מעבר למצוקה הכספית שהקשישים נמצאים בה. אז גם באמת המצוקה הנפשית של הבדידות הגדולה, חוסר יכולת לתקשר עם בני משפחה, ללכת למרכזי יום, באמת ככה משפיע על מצב הרוח, ובגלל זה גם על המצב הבריאותי כמובן. ואנחנו החלטנו בקרן הידידות, מעבר לפעילות השוטפת שאנחנו תמיד עושים לסייע לקשישים, וגם בימים אלה אנחנו יוצאים בפעולות באמת רחבות היקף, החלטנו גם לגעת בנפש שלהם, וכמו שאתה ככה סיפרת, לעשות משהו שישמח אותם, להגיע לשכונות שיש בהם הרבה קשישים, ששוב שאנחנו יודעים שככה לא יצאו מהבית שלהם, לבוא עם איזשהו רכב, עם איזשהו, לתת להם שמחה, תקווה, סיבה באמת, תקום בבוקר איתה, גם אם זה מהמרפסת, להסתכל, אבל שיהיה להם איזושהי חיוך קטן. מדהים, מדהים. אנחנו יודעים שבאמת הרחנו פה הרבה מיזמים שקשורים בשיפוץ, בבגדים, בכסף. פה משהו שהוא ככה ישירות לנשמה, משהו שהוא גם עם קצב. איזה אומנים ככה נרתמו לזה, או שאתם עושים את זה עם, באופן אחר? איך זה קורה? כרגע דווקא החלטנו ללכת על אומנים מקומיים. זאת אומרת, דווקא לקחת מהרשויות עצמם אנשים. יש לנו למשל אנשים שעולים, שעלו גם ביחד עם הקרן לידידות, כי זה גם משהו שהקרן לידידות עושה, ולשלב אותם במאמץ הזה, אתם יודעים, ככה לעזור ביחד גם לעוד אנשים, לפרנסה נוספת של אנשים, ובאמת להפיץ את התקווה ואת השמחה בכמה שיותר מעגלים. איזה מוזיקה קשישים אוהבים, אגב? נורא תלוי מאיפה הם מגיעים. ברקע. אתה יודע. בבית שען, נכון? בבית שען הייתה ניידת. מה שומעים שם? זה היה דווקא הכל ישראלי, הכל מהכל מהכל, כל הז'אנרים ביחד. המטרה היא בעיקר להגיע ללב של האנשים. המטרה היא גם, אני אגיד שזה חלק ממהלך עצום שאנחנו עושים ברחבי הארץ, שאנחנו מגיעים למשהו כמו 15,000 קשישים, שאנחנו מסייעים להם עכשיו. לקראת, או תוך כדי החורף, בערכות שקשורות לחורף, חימום וסיוע בתרופות ובמזון, ועל אף, למרות כל המאמצים האדירים, אנחנו גם משמח. תשמעי, ללב שלנו הגעת, אני בטוח שאתם עושים את זה בהצלחה רבה, גם לקשישים, וואו, תמשיכו לעשות דברים טובים בידידות ובאהבת ישראל. ונשמח לראות אותך באחד הרכבים שלנו. יאללה, בשמחה. אני גם על אופניים, ואת תביאו קורקנט, אני לא צריך תנאים. תזמינו, אני בא, בשמחה רבה. תמשיכו להעיר, תודה, אפרת שחר, תודה, מהקרן לידידות, תשמרי על עצמך, תמשיך לעשות טוב, תודה. מיד איתנו באולפן הזמרת והיוצרת, כוכבת האינסטגרם והטיק טוק, דורין אור עידן. איזה כיף, לילה טוב מאוד, דורין עידן, אור, אור, לא, אור זה מובן מאליו, כי ישר באת והבאת את זה לפה. איך את מרגישה בימים אלה? ברוך השם, בסדר גמור, תקופה לא פשוטה בכלל, אבל מוצאים את האור בתוך ה... את מוצאת בגדול. תשמעי, אני יכול להגיד לך שהגיעו אליי סרטונים שלך בוואטסאפ, מיני סרטונים עם מסרים וערוכים לתפארת, משאירים אותך קשוב, עם מסרים חיוביים, זה דרך חדשה כזאת להביא מסרים טובים, דרך קולית, עם הרבה עומק. איך התחלת את הדבר הזה?
האמת ש... איך התחלתי את זה, וואו. זה התחיל קודם כל מלימוד עצמי. פשוט הייתי לומדת הרבה את הרב השערוב, יובל הכהן השערוב. כן. והוקסמתי כל כך מהתכנים האלה שאני בעצם שומעת ומזינה את עצמי, וחשבתי לעצמי איך הדבר הזה לא השיח הציבורי של כל עם ישראל. איך הדבר הזה הוא כזה נמצא בתוך סוג של חדרי חדרים, באתרים מסוימים או בקבוצות לימוד ככה מצומצמות, ובעיקר מתובנתות לאנשי דת בלבד. חייבים לעשות לזה אאוטינג, אמרת. בדיוק. אבל לא ידעתי מה אני הולכת לעשות. כאילו, לא היה לי, אוקיי, אני עכשיו אעשה סרטון. לא. אז רגע, אני אראה אחד, ואז תסבירי לי מה עומד מחרוב, כי במקרה, מישהו לא ראה, הנה אחד, יש מלא, הנה אחד מהם. אישך תשוקתך והוא עם שולבך. אישה, עצרי. אישך תשוקתך ואתה תמשול בי. חכה שנייה לפני שעדרת נשים יורות בי. עם שול מלשון ישלים את השכר שאני. הנקבה היא לא שלמה בלי החצי השני. טוב, תשמעי, ברוב כישרון את גם זמרת, גם כותבת את כל הדבר הזה, נכון? כן, כן, את הסרטונים, זו כתיבה של שירים, וזה אני כותבת ומלחינה. סרטונים, אני ממש ממש לוקחת המון ציטוטים מתוך שיעורים. אנחנו מדברים על תכנים שהם מאוד מאוד עדינים, שאין כל כך מקום לכתוב מדמיונך יותר מדי דברים, כי אם אני מעבירה חומר כזה גבוה לאומה, אז חשוב מאוד לדייק. אז אני לוקחת את מה שאני שומעת מהשיעור, שיעור של שעה וחצי, ואז אומרת איך אני הופכת את זה לשלוש דקות. שיתקבלו בהאזנה הרבה לאומה. כן, אנחנו בדור הסטורי, דור הכי מהיר בעולם, מי יישב לראות עכשיו שיעור שעה וחצי. אז החלטתי פשוט, לא החלטתי, החליטו בשבילי. ביקשתי את זה, אבל גיל, ביקשתי. כן, ביקשתי, כי לא היה לי מושג. בוא נדבר רגע על בקשה. איך באמת מבקשים משהו, ואחר כך הוא יורד פלא פלאים. איך מכוונים את זה? הדבר שהכי חשוב לכוון אליו, זה לא לקבל משהו על מנת לקבל עבורך, עבור עצמך. קבלה בשעה על מנת לתת. על מנת להשפיע לגמרי, לגמרי. גיל, אתה מבין ממני. זה קיבלתי. זה אני, מה? זהו, ואני זוכרת את עצמי מדברת עם חברה הטובה שלי, מיכל, ואני אומרת לה, מיכל, אני צריכה להשפיע באיזושהי צורה. אני לא יודעת איך, אני מבקשת מהקדוש ברוך הוא שישלח לי את הידיעה הזאת, איך אני הולכת לעשות את הדבר הזה, בעיקר בתקופה שלמדתי. וזהו, זה סיפור מצחיק, אני פשוט ראיתי אצלי במטבח את הקרש חיתוך שלי, והיה כתוב עליו 100% תוצרת בית, על הקרש חיתוך. כן. ואז פשוט כל הרדי... כאילו נעשה בבית, לא על ידך. שם הבנתי הכל. באמת? מהקרש חיתוך הזאת, הקטנה. כי 100% תוצרת בית, בעצם הבית שלנו זה היהדות. יפה. אני גם כותבת וגם עורכת ומצלמת, ואני יכולה לעשות את הכל 100% מתוך הבית. וזה הבית שלך גם, גם הבית שלנו וגם הבית שלך. נכון. מדהים, ואיפה נכנס פה הקרש חיתוך, החיתוך של העריכה. יפה, יפה, לא חשבתי על זה. אבל אין בכלל שם בדיחות קרש, אגב, זה הכל, באמת, קצבי, מדויק, קיבלתי את זה אפילו בקבוצה גדולה של אנשים שלומדים. איזה כיף. אוקיי, אז זה מגיע להרבה מקומות, אשרך, ואני יודע שאת נוגעת בהרבה אנשים, וגם עושה את כל שיתופי הפעולה האלה עם הרבה אומנים שמשתתפים. נכון. ונמצאת איתנו על הקו מישהי שנגעת בה, מישהי שהשפעת עליה, אפרופו השפעה. כן. אתה מפתיע אותי. לכבוד הוא לנו שהיא איתנו על הקו, אנחנו לא יודעים מי זו, גם את לא. בואו ננסה לפענח או מי זה. אוקיי. אז לילה טוב מאוד לכל שעל הקו. לילה טוב לכם. לילה טוב גם לך. את יודעת מי זו? אני לא מזהה. לא מזהה? עוד קצת, איך את מרגישה היום? האמת שמדהים. אני מתרגשת להיות היום כאן, וכמו שאמרת, האישה הזאת השפיעה עלינו. נטלי! נטלי שלי! שלום, מה שלומך, נטלי היקרה? שלום, אהובה שלי, איזה הפתעה. תשמח כן, דורין אור. נטלי, את עשית לי את היום הזה, אהובה שלי. ראינו אותך, נטלי, לפני ממש דקות, ראינו אותך באחד הסרטונים, משתפת פעולה עם דורין. כיף תמיד לראות אותך. לא רק על המסך, אגב, לא רק על המסך כיף לראות אותך. אז ספרי לנו, איך באמת התחילה ההיכרות עם האור שיושב פה בצידי?
האמת היא שהתחברתי עוד לפני הפנייה הזאת והחשיבה על שיתוף פעולה, כבר הקשבתי לטקסטים של נורין, האמת היא שבכל רגע שהייתי רק צריכה איזה חיזוק אמיתי וחיבור, אני מאוד מחוברת במקומות שלי, והצפה שלה, של התכנים האלה לעולם שלנו, הצינור שאנחנו, ואיך שהיא, הדרך שהיא עושה את זה, דרך המוזיקה וה... הכוונה המלאה שלה, ישר שאב אותי לתוך העולם של דורין, וכשמיכל דיברה איתי על שיתוף פעולה, זה כבר, לא הייתה מעית שנייה של בכלל חשיבה, זה היה, כן, עושים, אני עושה איתה, אני שם, ואיך הייתה העבודה המשותפת, איך ככה זה מרגיש, עם כוכבת כזאת כמו דורין, לנטלית הדור, איך זה הלך? האמת היא שמאוד קליל, מאוד זורם, זה היה אצלי בבית, ו... נכון. ממש, השיח והטקסט עצמו, לא היינו צריכות יותר מטייק אחד, זה היה מדהים. נכון, זה היה ממש זריז, וגם שיתפתי אותך, אם זה משהו שמתחבר אלייך, והיה לי נורא חשוב שעם כל מי שאני עובדת, שזה יהיה משהו שהוא נוגע בו אישית, ולא ככה סתם. אפרופו תוצרת בית, זה גם היה בבית, נכון? תמיד זה מצטלם בבית. חיתוך תוצרת בית, טוב, בבית של... של נטלי. בבית של נטלי, איזה כבוד. והרווחתי גם זמן עם ריף, שזה בכלל, זה... זה היה תענוג. יפה, וכן. תבטיחי במה שאת עושה, את עושה את זה מדהים, וזה כל כך חשוב כאן, זה... תודה, יקרה שלי, איזה כיף שאת פה, זה הפתעה נעימה. נטלי, זה... ושניפגש בקרוב שוב. זה לכבוד הוא לנו, תודה, תודה שפינית מזמנך עמוס, אנחנו יודעים שאתה עושה המון דברים, אין רגע דל, אין רגע דל, 900 אלף עוקבים. עצרתי פה יום צילום, אבל זה מעט שאני יכולה לעשות עבור אישה כזאת מדהימה, באמת. אהובה שלי. תודה, תודה, נטלי, בהצלחה שם, ואם את צריכה בייביסיטר לריף, יש פה אותי. אנחנו פה. תסברי לבד. יאללה, תודה, תודה, בהצלחה שם. ביי. תשמעי, אופתיים אתם. ראית מה זה? אנשים נמשכים על האור, אפרופו תוצרת בית, באמת סולם אצלה בבית, אתם כאילו, זה הכל קורה. הכל קורה, ברוך השם. בכלל, אני מקבלת המון הודעות מאנשים מדי יום, שאומרים לי, וואו, אנחנו כך אוהבים את התכנים שלך, וואו, זה מדהים. ואותי זה מרגש שהם אוהבים את הקדוש ברוך הוא, את אבא שלנו, כן? זה הבית שלהם, הם רואים את זה, זה לא אני, וזה לא הסרטונים, זה התכנים האלה שאם אני, יש לי את הזכות להחדיר אותם ככה בין הרשת הזאת החברתית, אז... אשרף, אנחנו יודעים שמת, מדברים על הווי-פיי, אינטרנט, כל הדברים שלא רואים אותם, שהם בבחינת חומר לבן, רואים חומר לבן זה החמור הלבן, שהוא כבר פה המשיח, תלוי איך משתמשים, תלוי באמת בנו, והנה היית צינור רצון שירד אלינו ונגע בהרבה, אבל אם אני ככה נזכח בתחילת דרכך, הייתה בריאליטי, כאילו, היה משהו אחר לגמרי, נכון? לגמרי, זה גלגול אחר לחלוטין, אני... כיכבת בגדול, ב-TLV, נכון? כן, הייתה לי תקופה נחמדה כזאת בגיל 20, שהתחלתי לגעת קצת בתחום הזה של... היה לי תמיד חלום להיות זמרת, להופיע, מאז שאני בת 5, זה מה שאני עושה. שרה? שרה. שרה, אני והאחיות שלי, וכך גם היינו... שיר ו... כן, אתה... שיר וחן, שיר וחן. שיר וחן, כולם מלאות שם חן ואור ושירה. לגמרי. וזהו, תמיד זה היה מהבית. ובעצם טבילת אש הראשונה שלי הייתה בעצם בתוכנית הזאת שנקראת TLV, והיינו להקה, היינו להקת הסיסטרס, זה היה ממש נחמד. חלק מהדרך. ברוך השם, התפתחנו. כן, זו הייתה תקופה, תקופת הנאורים שלי, כן, אפשר להגיד. הופעות היו לפני, נכון, הופעות. היו, הייתה תקופה יפה, כן. אנחנו מדברים עכשיו על קורונה. לא, אני אומר, לפני כן הופעת כבר יצאת, כאילו, היית בחוץ כבר, כן, עשית דברים. כן, נגעתי והנה בזה. והנה בא קורונה. ואז בא קורונה, כן. האמת שאני ממש התחלתי להופיע. בזום? חודשיים לפני הקורונה. התחלתי ממש להופיע בפיזית. כן. וזה, לי אישית, זה ממש עצר את התהליך של ההופעות, שרק התחלתי בעצם לגעת בהם. לא היה פשוט לחוות את זה, אבל אתה יודע, כל דבר. אתה מעצור, אז בוא נראה, בוא נראה, בוא נחווה משהו מה שעשית. ימים של משה, לילות בלי בוקר.
וואו, רצינו עוד, אבל אנחנו צריכים להמשיך, תשמעי. גם את צריכה להמשיך. והיום ליאור מילר היקר מייצג אותך, נכון? נכון, היקר שלי. אני בטוח שהדרך תזהר ותזכה בשושנים, בעזרת השם כמובן. לפני שהשאלות, התארסת לאחרונה, נכון? נכון, נכון. אתם ממש יודעים הכל. יש איזה שינוי, משהו מרגישים... הכרנו בשיעור של הרב השרוב. וואו! שזה ממש סגירת מעגל עבורי. וכן, מתחתנים, בעזרת השם, בקיץ הקרוב. שיהיה במזל טוב, שיהיה במזל טוב. תודה רבה. וזה בטוח שיש שם הרבה אור. וגם שיר וכן, ונטלי בטח מלא מלא אנשים. אז יש לי אלייך שאלון קצר, תשובה במילה. תשתדלי. אוקיי. מה זה קבלה בשבילך? נחת רוח. אוקיי, קיבלתי את הצירוף. סליחה. יפה מאוד. מה זה מוזיקה בשבילך? אהבה. מה למדת מלהיות בריאליטי? לא להיות. אוקיי. ביטול. בסדר. ביטול, תהיה כלי. ביטול, נכון? על איזה נושא את עוד רוצה לכתוב? על איזה עוד נושא? על העניין... אות בתורה. אות, וואו, אני חייב לדבר איתך על זה. אני כל עולמי מורכב מהדבר הזה. תכף נדבר על זה, שהצופים ימשיכו הלאה בסדר יומם. מה לעולם לא תעשי בסרטון? מה אני לא אעשה בסרטון? אני לא שים עציץ על הראש. זה יכול להיות מעניין, אגב, תלוי איך עורכים את זה. מה היית משנה בעצמך? אימפולסיביות. יפה. עצה לדורין הצעירה, שצופה בנו כרגע ורוצה גם. התמדה. התמדה. יפה מאוד. וואו, היה הרבה אור, היה לי לעונג, ואל תלכי, אל תלכי, נדבר על אותך, נדבר על הרבה דברים, כי עוד שנייה תהיה איתנו סול, והיא גם באינסטגרם, גם לך יש מיליוני עוקבים. הנה, סול שוורץ מיד איתנו, אחרי הפרסומות, אל תלכו לשום מקום, לאן יש ללכת? מטריה! איזה כיף שחזרתם אלינו, תענוג, וכבר נמצאת איתי באולפן, סול שוורץ. מה שלומך? ברוך השם, את בצל האור, גם לך יש אור. יש כמה לב. בצל הסול ובצל ה... אנחנו בדיוק דיברנו על אותיות, וגם באינסטגרם, שאגב שם דורין פעילה מאוד. עקבתי אחרי הראיון וראיתי כזה מהצד כל מיני דברים, עשתה עבודה מהממת ברשת, והיא אמרה משהו נורא נכון, שצריך להיות ממוקד וקצר בזמן, כאילו אתה מעלה, אתה חייב שכל התוכן יהיה מאוד מאוד ממוקד, כי לאנשים אין סבלנות. נכון. אז היום אני... מה את מחדשת לנו בעניין? היום אני רוצה לדבר איך אנחנו ממשיכים להגדיל את החשיפה ואת העוקבים ואת הפעילות. אז דבר ראשון חשוב להתמיד, זה לייצר תוכן באופן, על בסיס קבוע, לא להתחיל לשדר נגיד יום ראשון, שני, שלישי, פתאום רביעי, חמישי להיעלם, חשוב לשמור על רצף. התמדה, דיברנו על התמדה קודם. בתוכן שיעודד אנשים גם לפתח מעורבות. אני רואה שאת עושה את זה בעצמך לא מעט. נכון, את מעלה כל מיני חידונים וזה. אני עושה חידונים, אני עושה כל מיני הפעלות, נגיד השבוע סתמתי סאונדים שכל בן אדם מכיר, כמו הפתיח של הארי פוטר, ושאלתי, אתם מזהים את הסאונד? ואנשים עפו על זה, היה לי אלפי... כמו תו השעה, פעם, לפני הרבה שנים, שאת עוד לא היית במחשבה אפילו, אז היו, כן, היה תו השעה, היו משמיעים, יואב קוטנר בגלי צהל, משהו קטן, היית צריך לזהות, והוא היה לוקח משהו ממש נדיר, וזה לקח סבן. אנשים כל כך אוהבים את המשחקים האלה, כי זה כאילו באמצע היום, אתה באפליקציה שבסופו של דבר אתה מרגיש שאתה מבזבז את הזמן, פתאום יש לך איזה כזה משהו שמעורר לך את המוח, וזה דווקא נורא נחמד. אז זה משהו שנורא חשוב, באמת לעודד מעורבות מכל הכיוונים, שגם יהיו אנשים ש... יהיו פעילים, גם חידות זה גורם לאנשים בסופו של דבר, לשלוח לחבר, להתייעץ איתו. רגע, אתה... להגיב. להגיב. מגדיל את הטראפיק. אנחנו רוצים שאנשים יגיבו. אם בן אדם מדלג לך על הסטורי ולא מגיב, אז בעצם האלגוריתם מזהה את הסטורי שלך כפחות מעניין, אתה צריך שאחוז מסוים מהצופים יגיב. אז אם אנחנו מפספסים... משהו? את מחדשת לי לחלוטין. באמת? כן. כאילו רשת חברתית חייבת פעילות חברתית. כאילו, ברגע שאתה קורא את הכותרת, אתה מבין מה אתה צריך לעשות. אז רשת חברתית... אתה מבין שנכנסת לרשת? לרשת? לא כל כך חברתית. חברתית. כאילו, הרשת עצמה נורא... בתוך הקור. זה נורא מסבך אותנו בעצם להבין מה נכון לעשות. אבל זה מעודד אותנו לעשות תוכן יותר טוב, להשקיע קצת יותר. אני דווקא אוהבת את זה, כי אתה לא יושב רגל על רגל ואומר, אוקיי, זה יגיע. אתה צריך לעבוד.
אתה צריך להשתמש בכל הפרמטרים שיש ברשת. למשל? לדוגמה, יש לך לייבים, יש לך סטורי ויש לך פוסטים. אז יש אנשים שזונחים את הפוסטים ומעלים רק סטורי. אתה מפסיד המון המון חשיפה. צריך להכל להשקיע. אתה צריך לזרוק לכל הכיוונים. להיות עבד של הפאקינג אינסטגרם הזה, נכון? זה כאילו הקטע. לא צריך להיות עבד. תעלה תוכן ממוקד איכותי, 5 דקות ביום, וכל היום שלך. אז אנחנו גם דרבנו פה את דורי, שתמשיך עם האור. יש לי זליגות לפעמים, אני יכולה להניח את זה. עושה עבודה מהמת. לא, אל תנוחי, תמשיכי לעשות. וגם אותו שיר עם נתן גושן. נכון, שהוא כתב איתי בלך. יאו, בקרוב, אנחנו נצפה בשקיקה. וואו, סול, תודה. תמשיכי לדחוף אותי כאילו שיהיו לי יותר עוקבים. כל הזמן תהיה כתובך. כל הזמן, תמשיכי, זה לא ככה, מה? אנחנו בפיגור מאחורה. וואו, תודה, איזה כיף לי שהייתם איתי כאן, גבירותיי, תודה רבה. תמשיכו לסגשג, להעיר, להצליח. ותודה לכם שהייתם איתנו מיד אחריי, עוד אשת חיל, עדן הראל, שתארח את יעל בר זוהר, אשת חיל בפני עצמה. תודה שהייתם איתנו, תודה רבה לכן כמובן, תודה לנתלי דדון שהייתה איתנו, תודה רבה לכל החבר'ה מסביב בלעדיהם, אני אבק, מחר יהיה פה הרב בצרי והסטנדאפיסט תמיר בוסקילה, שיהיה לכם לילה טוב, ותעשו טוב, תהיו טובים, אם אפשר. עוד קצת להגביר, ואז טובים מאוד. לילה טוב מאוד. חודש שבט הוא חודש חורפי במיוחד. כפי שאנחנו חשים מסביבנו, סיאו של חודש שבט הוא בטו בשבט, שידוע בתור ראש השנה לאילן. היום בו מסתמנת המחצית השנייה של השנה. על זה אמרו חזל, גם חלל, אבל גם חזל אמרו, שמתחיל השרף לעלות באילנות. האילנות שהיו קפואים בקור ככה בשלכת וסגורים בתוך עצמם, מתחיל להתעורר מבפנים, החיות מתחילה לעלות בהם. ואז השרף עצמו עולה בפנים. שרף, אגב, הוא מלאך. מלאך, מה הפלא שמלאך בגימטריה הוא 91. אמן בגימטריה גם 91. בכל פעם שאנחנו אומרים אמן, אנחנו בוראים למעשה מלאך. אז הימים מתחילים להתארך, והלילות מתקצרים, יותר מלאכים, יותר עלייה, פחות חושך, יותר אור. היה פה היום הרבה אור, שיהיה לכם אור גם בבית, גם כשקר בחוץ, מלא אור. תפתח את האור שם, אני בא.